ארמונות מלכים הם מקומות מרתקים. הפאר והעוצמה מעוררים כבוד והתפעלות. אבל ארמון המלך הקדום היה בראש ובראשונה בניין ייצוגי. סמל של ריבונות, כוח ועוצמת השלטון. זאת אולי הסיבה שבגללה כבר לפני 3,000 שנה מתאמץ דוד המלך לבנות לעצמו ארמון מפואר כאן, בבירתו החדשה, ירושלים. בניין גדול ומרשים יהווה סמל גם לעוצמת השלטון וגם לאיחוד כל השבטים כולם תחת דגל אחד. מלכות בית דוד. אבל כדי לבנות ארמון רציני ומפואר, יש צורך בחומרי גלם משובחים ובאנשי מקצוע מן השורה הראשונה. התנ"ך מספר שחירם, מלך צור, בן בריתו של דוד, דאג לספק לו את כל הדרוש, חומרי גלם ובעלי מקצוע. וישלח חירם מלך צור מלאכים אל דוד, ועצי ארזים, וחרשי עץ, וחרשי אבן קיר, ויבנו בית לדוד. בית הארזים שהקים דוד היה כנראה הבניין המרשים ביותר בירושלים. חבל רק שבסופו של דבר הוא נחרב על ידי הבבלים, ומכל היופי הזה לא נותר דבר. או שאולי כן? הסיפור מתחיל בשנת 2005, כשהארכיאולוגית דוקטור אילת מזר מתחילה לחפור במרומי עיר דוד. יסודות של בניין מהמאה העשירית לפני הספירה, תקופתו של דוד. בהדרגה הלכו ונחשפו ממש כאן יסודות של בניין עצום. הקיר הזה, למשל, נמשך לאורך של כ-30 מטרים. לא רחוק מכאן, התגלתה בחפירות כותרת אבן שהייתה ללא ספק חלק מארמון מפואר. ניתוח מעמיק של הממצאים ורמזים למיקום הארמון בפסוקי המקרא הביאו את מזר למסקנה ברורה אחת. מצאתי את ארמון המלך דוד בירושלים. כך צהלה מזר, והעולם הגיב בתדהמה. נכון, אין עדיין תמימות דעים בין החוקרים, האומנם זה הארמון שבנה המלך דוד, וכולנו נצטרך לחכות בסבלנות להמשך החפירה. אבל בינתיים, בואו נעשה מסע אחורה בזמן. מה לא היינו נותנים כדי להיות זבוב על קיר מקירות הארמון, בזמן שדוד מעלה את ארון הברית לירושלים. המלך הנערץ, לבוש באפוד בד פשוט ובלי כתר לראשו, מפזז ומחרקר בשיא הלהט עם כל העם לפני הארון. רגע מרגש. אבל כשהשמחה מתפוגגת, מתברר שנוצר מצב מביך. הארון יושב לו באוהל פשוט וארעי, ממש מול הארמון המפואר של דוד. מצב כזה התאים אולי למלכים אחרים, אבל לדוד זה ממש צורם. דוד פונה אל הנביא נתן ומפציר בו. ראנה, אנוכי יושב בבית הרזים, וארון האלוהים יושב בתוך היריעה. היה זה רגע מכונן, רגע שבו נולד רעיון חדש לבנות בניין קבע להשם. בית מקדש. אבל לא כל הזיכרונות מהארמון היו נשגבים כל כך. גם ניסיונות הפיכה לא חסרו. הקשה מכולם היה המרד שפרץ מכיוונו של הבן האהוב, אבשלום. עם פרוץ המרד נאלץ דוד לנטוש את הארמון, לחצות את נחל קדרון ולטפס על הר הזיתים כשהוא יחף ובוכה בדרכו להימלט אל המדבר. וגם זה קרה כאן. יום אחד מגיע לארמון, נסער נתן הנביא. מתפרץ ללשכתו של דוד המלך ומטיח באוזניו ביקורת חריפה. מדוע בזית את דבר אדוני לעשות הרע בעיניי? את אוריה החיתי הקית בחרב ואת אשתו לקחת לך לאישה. ואותו הרגת בחרב בני עמון. נתן מרשה לעצמו לבקר קשות את דוד על הפרשה עם בת שבע. אותו נתן הנביא, חישבו, אם היה מגיע באותה תקופה אל לשכתו של מלך אחר כאן במזרח התיכון, הוא לא היה יוצא מזה בחיים. נתן הנביא לא רק יוצא מכאן על הרגליים, בריא ושלם, הוא גם משאיר מאחריו את המלך דוד שקוע במחשבות, אחרי שהוא קיבל את הדברים בהכנעה. מסתבר שבארמון הזה, גם למלך עצמו, אין פטור מכללים בסיסיים של מוסר וצדק. אבל בואו נעזוב לרגע את המהפכות ואת הדרמות הפוליטיות. תארו לכם את הארמון הזה בשעת לילה מאוחרת. אחרי יום מפרך של ניהול ממלכה, דוד המלך מתיישב לכתוב את שיריו.
כותלי הארמון מתמלאים בצלילים ענוגים של כינור, ובמילה כל כך דודית, הללויה. בסופו של דבר, דוד מצליח לסכל את כל ניסיונות ההפיכה נגדו, הוא ממשיך לשלוט כאן, בארמון הזה, ביד רמה. דוד בן ישי נפטר ונקבר כאן, בעיר דוד, במרחק של מטרים ספורים מארמונו. אבל שושלת מלכות בית דוד העמידה 22 מלכים ושלטה למעלה מ-400 שנה. נראה כי ארמונו של דוד היה באמת ארמון ייחודי. מחד, סמל של ריבונות, כוח ושלטון, ומאידך, מקום של אמונה עזה, ערכים ויצירה רוחנית. וכמובן מוזיקה, הרבה הרבה מוזיקה.